בעולם. מלחמה בין רוסיה הגדולה ואוקראינה, כביכול הקטנה, כביכול החלשה. ומי יצר את המלחמה? לא פוטין, זלנסקי. זלנסקי הוא יצר את המלחמה. הוא מוצא כגיבור לאומי, גיבור עולמי. והכי מעניין, הוא יהודי. מוצא כיהודי. יהודי שגאה ביהדותו, לא מסתיר אותה כמו אחרים. וקרה כאן משהו שהוא מעבר לגבולות הדמיון. אוקראינה שהייתה מאז ומתמיד, ועד היום, מדינה אנטישמית, בחרה נשיא יהודי. מישהו יכול להסביר את זה? מישהו היה מאמין בזה? אף אחד לא. הייתם שואלים האם זה אפשרי? לא, אבל עובדה. העם הזה האוקראיני שמיליון וחצי יהודים הוא שחט. מי שרוצה יקרא את הפרוטוקולים של משפט דמניוק. מהיהודים. 1.5 מיליון הם שחטו. את הגיבוי נתנו הגברנים, אבל את העבודה עשו האוקראינים. הם הרבה יותר אכזריים. הרבה יותר אנטישמיים מהגרמנים. עוד 1.5 מיליון נהרגו במשך 1,000 השנים שיהודים גרים באוקראינה. בפוגרומים, בשחיטות, למין תחתת, על ידי חמלניצקי. ואחר כך עוד רשעים ארורים. פטליורה, הרבה. והנה הם בוחרים יהודי לנשיא. בלי רקורד בכלל. זה גם מין סיפור מוזר. ואינם שסיפר בדיחות בטלוויזיה, זה הכל. פתאום החלטתי לקרוא אותו לנשיא. אז תראו מה קורה שאדם חסר ניסיון מדיני נהיה נשיא. היהדות שלו נגמרה. הוא יהודי, כי אמא שלו הייתה יהודיה. יש באוקראינה 100,000 יהודים. בגדה יהודה. נכון, הוא נאמן מאוד למולדתו החדשה לאוקראינה. הוא מוכן להילחם, להקריב את הכל למען אוקראינה. אבל את העם היהודי הוא נטש. אמר פעם איש חכם, שבעבר יהודי היה מי שהוריו יהודים. היום יהודי זה מי שבניו יהודים. מי שבניו יהודים. לכן אמרתי, אם אני הייתי אומר את המילה בגד, תקם עליי כל צעקה גדולה. זה הנביא אומר. זה הרמב"ם היטיב. וזו המציאות האמיתית. זו המציאות האמיתית. וכאן קורה דבר מוזר. ישראל נחלצת בשביל אוקראינה, שיבואו לכאן, שיגורו כאן, מה שלא זוכה שום ישראלי שגמר את הצבא. אף ישראלי שגמר צבא לא מקבל דירה בחינם. תגור באוהל סיירים אם אתה רוצה. אתה רוצה בית, לך לאמריקה, לוואלי בלוס אנג'לס. למה? בכל תולדותיה אוקראינה הצביעה באו"ם נגדנו. נגד מדינת ישראל. ב-2016 פרסם משרד החוץ האוקראיני גינוי חריף מאוד נגד מדיניות ההתנחלויות של ישראל. למרות שראש הממשלה אז היה יהודי, גרויסמן. מעולם הם לא עזרו לנו. אפילו לא להרים את היד בשבילנו. למה מגיע להם כל זה? הסיבה פשוטה. אלה שלמעלה רוצים כאן משהו יותר גויים, זה הכל. זה הכל. אותם שבאים אלינו, הם רוצים מקלט, הם לא מאוימים. כשאדם צפוי למוות להרוג אותו בארצו,
מקובל בעולם, הוא נקרא פליט. הם יכולים להמשיך לגור שם. רוסיה לא מאיימת עליהם בתור אדם פרטי. ברוב חוצפתו, בשידור לכנסת, אמר זלנסקי, שמה שקורה שם זה כמו השואה שקרתה ליהודים. סליחה, היהודים נרדפו בגלל שהם יהודים. על לא עוול בכפם. חיפשו אותם במערות ובשיחים. מישהו מחפש איזה אוקראיני להרוג אותו? הייתה לפוטין דרישה. אל תכניסו צבא זר מערבי לגבולות המדינה שלי. אתה יכול להסכים עם זה, אתה לא יכול להסכים עם זה. זאת שאלה תיאורטית. אל תחתום ברית עם נאט"ו. זה... אני לא יכול להגיד שאני לא מבין את זה. סליחה, גם ישראל אומרת אותו דבר. ישראל אומרת, אני לא רוצה צבא איראני על הגבול שלי. כל הפעולות של חיל האוויר בסוריה הם למנוע כניסת צבא איראני. למה הוא לא יכול להגיד אותו דבר? אני רוצה למנוע כניסת צבא אמריקאי לגבולות אוקראינה, מה שאתם אומרים. ומה שאמר הנשיא קנדי כשרוסיה הכניס טילים לקובה, מי שזוכר. יגיד מי שיגיד, לא מסכים, בסדר, לא נכנס לפוליטיקה. אז אתה סחפת את העם שלך למלחמה. אני אומר לכם, תאמינו לי. יום יבוא זה ייגמר, לא יודע איך, ייגמר. תקום שם אנטישמיות ולא רק שם נורא. יגידו, היהודי הזה סיבך אותנו במלחמה. הוא, ולא אחר. הוא. דיברתי כבר בתחילת המלחמה. שהקדוש ברוך הוא סיבב, ששני העמים יהרגו אחד את השני. הנביא אומר, ושחסכתי אשור במצרים, אחד ילחם בשני. זה לא מקרה. והמנצח על התזמורת זה יהודי. הוא גרם. הוא הדליק את הפתיל, שגרם לפיצוץ. אמר לו, בסדר, לא יחתם ברית עם נאט"ו, ושלום, מה אתה רוצה? הפתגם אומר, מי שיוצא למלחמה, שיתכונן להריח אבק שריפה. זלנסקי כבר 3 שנים ראש נשיא, וכמו שציינתי בעבר היו ראשי ממשלה. בכל אוקראינה עדיין הסמל של חמלניצקי נמצא. כן, יש עיר בשם חמלניצקי, יש מחוז, הוא על הסוס הגדול נמצא בקייב, בכיכר המרכזית, בכל מקום שתרצו. אבל אותו דבר פטליורה הוא גיבור לאומי. איפה אתה, זלנסקי? למה אתה לא מבאר את זה? כשהקומוניזם סולק מרוסיה, ישר לקחו את העיר סטלינגרד, שינו את שמה חזרה לשם הקודם. מחקו את זכרו של סטלין מכל המקומות. כל הפסלים הגדולים שלו נופצו, רוסקו. כאן זה לא נעשה. אותו אדם שדם בידיו, שהודיע שאני אהרוג את כל היהודים באוקראינה, והוא כמעט הצליח לעשות את זה, שלא תהיה טעות. בצורות אכזריות, הרבה יותר מהנאצים. הנאצים לא היו רבע, ועשירית אכזרים. תקראו את הספרים מאותה תקופה. נו. אז מתי שאתה צריך אותנו, אתה נזכר בנו? המלחמה של רוסיה ואוקראינה זה משהו לאומי, זה לא משהו סוציאלי, משהו שבאים לדכא אותך, כלום. אתם אומרים אוקראינה, אנחנו רוצים שהדגל שלנו ימשיך לתופף, אתם אומרים ככה, בסדר. עצמאות לאומית. אבל הלאום שלך זלנסקי זה משהו אחר. הלאום שלך זה יהודי.
ובו בגדת, וכאן הוא